שמעתי בשם הצדיקים שאמרו שכאשר יש לנו שני חודשים של אדר כמו השנה, אז יש לנו בסך הכל 60 ימי אדר, ועל זה נאמר איסור בטל ב-60. פירוש הדבר שאפשר לבטל את כל האיסורים שיש לנו בתוך הלב. איסורים, בין אם נכתוב איסורים ביוד, בין אם נכתוב איסורים באלף, שזה התאוות, המידות שיש לנו בתוך הלב, כשיש אדר כפול אפשר לבטל את הכל. גם איסורים בעין, ביוד, וגם איסורים באלף. כי איסור בטל ב-60. מה הכוונה? הכוונה שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, ועת רצון גדולה מאוד יש לעם ישראל. כתוב במפרשים של הגמרא, כתוב שהימים האלה זה גזירת מלך. ומהי הגזירה של המלך? לעשות טוב לעם ישראל. והטוב האמיתי של עם ישראל זה שאנחנו זוכים להתחזק בתשובה, בתפילה, באמונה. הימים האלה מאוד מאוד מסוגלים. לכן כל מי שיכול לקחת לקבל על עצמו בימים האלה, ואחר כך להמשיך את זה לכל השנה, התבודדות, תיקון הכללי, דיבורים עם השם, כל אחד שיבחר איזושהי דרך לצעוק, לדבר, לבקש ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא. מהימים האלה יכול להיפתח לאדם לכל השנה ולכל החיים הדרכים של קבלת התפילות. מדוע? כי שזה ימים מסוגלים משמיים לקבלת תפילתם של ישראל, ויש עת רצון ואהבה גדולה של הקדוש ברוך הוא מתגלית בימים אלה לעם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.